אורות הקודש. בית רש צדי זין. דומיית הקדושה הכללית. אנחנו לומדים על פרטי הקדושה. יש עדן הקדושה, תוספות הקדושה. פה מדובר על קדושת הדומיה. דומיית הקדושה הכללית. זה לכאורה חידוש גדול. מה זה בכלל דומיית הקדושה? הקדושה העליונה היא קדושת הדומיה. דומיית מי? דומיית האדם הקדוש. קדושת ההוויה שאדם מכיר את עצמו, בטל בפנימיותו הפרטית וחי חיים כלליים, חיי כל. כלומר, דומיית עצמו. אדם אוהב לדבר, להתבטא, דברים טובים, דברים גדולים, לבטא את עצמו. לא, הוא בטל, נבלע, ביטול היש, ביטול היש הפרטי שלו לעומת כל ההוויה, קדושת ההוויה. בטל פנימיותו הפרטית, הפרטיות שלו בטלה, הוא חי חיים כלליים, חיי כל. החיים של הכל הם החיים שלו. איך אדם יכול לחיות חיי כל? יכול להיות. נגיד, אמא, היא חיה את החיים של הילדים. או של המשפחה. אדם חי חיי המשפחה. אדם הוא חי חיי האומה הישראלית. חיי האומה זה הוא. הוא בטל האומה. ויש בטל לגבי כל ההוויה כולה. מי אני ומה אני הקטן? יש השיר המרובה, יש שר שירת עצמו, שר שירת האומה, שר שירת האנושות, שר שירת ההוויה, שר ארבעת השירים. אז אנחנו מכירים את הביטוי, ביטול היש כלפי ריבונו של עולם. אצל החסידים. לקחו מהמהר"ל לא את הביטוי, אלא את הרעיון. מהר"ל לגבי אין הקדוש ברוך הוא אלא 400 של יראת שמיים בלבד, כי יראת שמיים זה ביטול היש כלפי ריבונו של עולם. ובו יש ביטול הפנימיות הפרטית של האדם לעומת קדושת ההוויה. כשאדם מכיר את עצמו, בטל בפנימיותו הפרטית, אז הוא שותק, דומם, דומם קשר. איך קוראים לזה?
בצל. מה? דומם קשר. דומם קשר. הוא דומם קשר. איך היינו מבינים את זה בלי צל? חיכו שיהיה צל. וחי חיים כלליים, חיי כל. מרגישו את חיי הדומם, הצומר, והחי, חיי הכלל כולו, של כל מדבר, של כל איש מאישי האדם. חיי כל שכל וכל מכיר, כל מקשיג וכל מרגיש. הוא חי חיי הכל. האדם הראשון באמת היה כולל את כל היש בתוכו. ברור. כל היש הגשמי, כל היש הרוחני. אבל הוא אחרי. הוא אדם כללי. זה קדושת הדומייה. מחובר, מקושר, מכיר את הכל, מרגיש את הכל, מחובר אל הכל, והוויה כולה מתעלה עמו למקורה. הוא מרים את כל ההוויה. אוסף את כל המאוויים של כל ההוויה. אוסף את כל הכפילות וכל הגעגועים וכל השכל של ההוויה. וההוויה כולה מתעלה עמו למקורה. והמקור של ההוויה מתגלה תמיד עליה ועליו ברוב הדר. בהוד קדושה באמת ובנחת. הוא אדם כללי. מוחק. את הפרטיות שלו. זה לא בדיוק מה שקורה לפני הבחירות. לא בדיוק. אז זה כדי לטהר, טהר ליבנו. כל האושר שבעולם, כל הטוב והיושר, כל העוז והתפארת, כל החיל והגבורה שופעים עליו. אורו של עולם הוא. כל מה שיש בהוויה זורם עליו, והוא אורו של עולם. יסודו של עולם, צדיק יסודם, ואומץ המשכת חייו. בזכותו ניזון כל העולם כולו. וכעין וכאפס הוא האדם הזה בעיניו. רבי חנינה בני, בשבילו ניזון כל העולם, והוא רק אוכל קו חרובים משבת לשבת. הוא אדם כזה. עמוד תקצ"ט פסקה ח'. הקדושה העליונה היא קדושת ההוויה, שאדם חי חיים כלליים בזכותו ניזון העולם, וכעין כאפס הוא בעיניו. עיין ברכות י"ז. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני. וחנינה בני, הוא לא מחשיב את עצמו כמישהו חשוב. אוכל קו חרובי. עכשיו היה רב אחד צריך לשלם
30 מיליון שקל מס הכנסה על תרומות. זה יותר מקו חרובי. אז הוא קיבל תרומות. פשטיין, לא יודע, הרבה. יותר מקו חרובין, נכון? רבי חנינה בן דוסה. הוא באמת עין ואפס, כן? כתוב. עין ואפס. הוא אינו מתקדש. זה כבר עובר כל גבול. אבל פה מדובר על הקדושה. אז מה פירוש הוא אינו מתקדש? אז איך הוא קדוש אם הוא לא מתקדש? הוא אינו מתקדש מקף נבדל, מקף ונפרש. חי הוא. זה הכל, הוא חי. וכל חייו קודש קודשים. יש הבדל בין הקודש וקודש הקודשים. מוסבר כמה פעמים. הקודש הוא בניגוד לחול, והקודש הקודשים כולל את החול. אז הוא קודש קודשים. כי הוא כולל את הכל, כל העולם. כל הדומם, הדומם הוא חול. כל הדומם, כל המשיג, כל המרגיש. הקודש נבדל ונפרש מן החול. אבל קודש הקודשים כולל. ספר אורות הקודש על הקודש. ספר אורות, הקדמה, קודש קודשים. לא רומם את, את תחיית האומה ושיבת ציון ועניין הארץ, המדינה. הוא אינו מתקדש בצורה מלאכותית. הוא לא נבדל ונפרש, הוא חי. והטבעיות של החיים שלו היא קודש קודשים. כמובן, זה פסקה אוטוביוגרפית, ברור. חיי חיים הם. יש חיים, יש חיי חיים. יש קודש, החיים זה הקודש, למדנו הרבה פעמים. קודש קודשים, חיי החיים. דופקי לבבו. חיי חיים הם דופקי לבבו. מרוצת דמו, שאיפות נפשו, הסתכלותו, מבט עיניו, הכל חיי אמת, חיי גבורה אלוקית שוטפים בהם ועל ידו. אין מרחק בינו ובין העולם. הוא העולם. הוא נבלע בעולם. הוא נבלע בקדושת ההוויה. הוא לא נפרד. אם יפיל עצמו קדוש אדומיה לעבודה מצומצמת בתפילה, בתורה, בצמצום מוסריות ודייקנות ודייקנות פרטיות, יסבול וידוקה. מה? אז הוא לא מתפלל? הוא לא לומד תורה, ודאי הוא מתפלל ולומד תורה. אבל לא רק זה. הוא מחובר עם קדושת ההוויה. ההוויה לא לומדת תורה ומתפללת. הוא לא יכול לחנק בדבר קטן וצער. אז הוא דיכא,
רק זה, אז הוא יהיה סובל, מדוכא. אז הוא לא מתפלל בוודאי. הרי הוא מחובר לקדושת ההוויה, אז זה ודאי כולל תורה ותפילה. יחוש, כי נשמה מלאה כל היקום, זה הוא, לוחצים בצוותיים. פעם, הרב צודה חיכה, ביציאה של ישיבת מרכז הרב, בבניין החדש, חיכו למשהו. תלמיד אמר, להביא לרב ספר? אמר, אני כולי תורה. הוא לא צריך ספר. זרם החיים הטבעי שלו זה קודש. לסגירה במועקה מצומצמת של מידה, זה כן, זה לא, של התוויית דרך מיוחד, בשעה שכל הדרכים יחד אינם לפניו, פתוחים, כולם מלאור, כולם עוצרים, עוצרים חיים. כמובן, זה מסוכן לומר את זה. אז לא צריך להתפלל, לא צריך ללמוד, צריך לנשום את היקום. עולת ראייה חלק א' עמוד שין למד ח'. האמונה בשם יתעלה, הוא היא, שידיעת מציאותו יתעלה, ומה שראוי שיתייחס לו תתכונן בקרבנו בתמידיות, וזה אי אפשר כי אם על ידי הכנת הלב בתערה וביושר ובמעשים המתאימים. אמונה זה לא דבר נקודתי. זה דבר שצריך להיות תמיד, כל רגע ורגע הוא מאמין. וזה על ידי זיכוך, לב ומעשים. וכן אמר חבקוק הנביא, צדיק באמונתו, יחיה. זה החיים שלו. זה לא איזה מעשה. אני מאמין משתיים עד שתיים ורבע. זה החיים שלו. גם פה, הקדוש הזה, קדוש הדומיה, זה לא הוא עושה איזה משהו מסוים. לא, הוא חי. צדיק באמונתו יחיה. חי חיים כלליים, חיי כל. הוא מרגיש שהוא חיי הדומם, הצומר וחי, חיי הכלל כולו וחי. כי מצד הטבע, מציאות החיים, היא קבועה בידיעת אדם שהוא חי. וזו שאתה חי, תוכח שאתה חי. וביות מציאות החיים עניין נאהב בלב, הוא מתקבל מאוד. עד כן מונח תמיד בלב כל אדם הציור של אמנת החיים, והצדיק באמונתו, והצדיק אמונתו, כל כך דוקה בלבבו, הוא מושווה עם כל כוחות נפשו, עד שתמיד היא שוכנת בפועל בלב ומשמשת עם כל פעולותיו, באין התנגדות כלל ולא עיכוב לשום פעולה ומחשבה, כמו שהרגש החיים אף על פי שהוא תמיד בפועל בלב, אינו מעכב שום פעולה ומחשבה, לפי שהאפשרות שאיזו ידיעה שבנפש תעכב על אחרת, היא רק כשאותה ידיעה גורמת קצת תרדה לנפש, אבל מה שדבוק כל כך בנפש, עד שהיא מקבלת ממנו רק נועם שלה, הוא מקובל מכל צד ולא שום התנגדות כלל, הרי הוא אינו מטריד את הנפש כלל, אלא הוא עיקר מנוחתה, ואך על ידו תוסיף תת כוחה לעבוד ולהשכיל. זאת היא מעלת הקדושים העוסקים בתוך כל דרכי העולם ודבקים בחיי אמונתם. משפט קצת ארוך. זה אותו דבר במילים אחרות. הוא כל הזמן, כל רגע, הוא דבק בשם, דבק בחיי אמונתם. צדיק באמונתו יחיה.
זה האמונה בשם, הדבקות בשם, הקשר לשם. זה מה שהוא חי, זה מה שהוא נושם. עכשיו, מה זה נוגע לנו? אנחנו שם? לא. הפתעה, מזל שבצד השני של העמוד. החוצפה שגביתה דמשיכה באה מתוך שוקה פנימית לקדושת הדומיה העליונה. עכשיו הוא הרג אותנו לגמרי. מה זה החוצפה שגביתה דמשיכה? זה החילוניות. יש אדם, הוא אדם דתי, אבל הוא עושה עבירות. מתבייש, מצטער, עושה תשובה, נופל, כן, לא. אבל חוצפה לכבדה למשיכה, זה עיקרון. זה עיקרון שכל התורה, כל המצוות, זה מטרד. לא רוצה. לא בגלל שזה קשה עליי. אני מוכן לעשות דברים קשים, אני הולך לצהל, זה קשה. זה מטריד, זה מקטין. אז אלה דתיים. עם הסיבובים של הציציות שלהם. זה החוצפה של עקבתה דמשיכה. והחוצפה של עקבתה דמשיכה היא באה מתוך תשוקה פנימית לקדושת הדומיה העליונה. אמרנו זה מסוכן. קדושת זה מסוכן, מגיע לזה. אבל אני לא מבין. אבל הוא ההפך של קדוש. לא אמרנו שהוא קדוש, לא אמרנו שיש לו קדושת הדומיה, יש לו תשוקה פנימית לקדושת הדומיה. שהכל יהיה קדוש, הכל יהיה חיים של קדושה, ולא להצטמצם. איפה ראינו להצטמצם? עבודה מצומצמת, תפילה, תורה, צמצום, מוסריות, דייקנות, פרטיות, יסבול וידוקה. אז מה הוא עושה? הקדוש? הקדוש! זה מה שקראנו באורו, בעולת ראייה. הקדוש, צדיק באמונתו יחיה, הוא חי את הדברים. ולכן, זה לא מעכב. זה לא גורם תרדה, אפילו קצת תרדה. זה לא גורם התנגדות, כי זה דבוק כל כך בנפש. עד שהיא מקבלת ממנו רק נועם שלם, הוא מקובל מכל צד, ולא שום התנגדות כלל. הרי אינו מטריד את הנפש כלל, אלא עיקר מנוחתה. כל הקדוש, קדוש הדומיה, בוודאי שהוא מתעוסק בעבודה מצומצמת בתפילה ובתורה, אבל הוא לא נופל שם. הוא ניגש לכל קוטן מתוך גודל. הכל גדול. מתוך הגודל גם הקוטן הזה. וכשהקוטן ניגשים אליי מתוך הגודל, גם הקוטן נעשה גדול. אבל בעלי החוצפה דקביתה דמשיכה, הם רוצים גודל, והם לא סובלים שהגודל הזה יצטמצם בכותל. באמת הוא לא מצטמצם בכותל, כי בקדושת הגומיה אין קוטן, אין קוטן בגודל, הכל אינסופי. אבל פה כן. אז הם מורדים. נראה לך שהם מורדים נגד התורה והמצוות, אבל באמת זה מתוך תשוקה עליונה. מה פתאום, אתה מכיר חילוניים? הם בעצמם לא מכירים את עצמם.
יוצא שהחוצפה של עקבתא דמשיחא היא נובעת מתשוקה. הוא לא סובל צמצום. לכן הוא שובר את הכל. צריך לדעת מה הסיבה של החוצפה. אם לא נדע מה הסיבה, לא נוכל לתקן. אתה חושב שהחוצפה כבר למשך זה בגלל שהוא רודף הנאות? לא. כשהוא שוכב מערב הוא נהנה? לא. אבל זה גדול. ופה מבלבל לי במוח עם החוטים של הציצית. בשביל מה של הציצית? נזכור את השם. בסדר, אני זוכר. זה גם צריך קוביות? נזכור את השם. החוצפה שגברת משיחה באה מתוך תשוקה פנימית לקדושת הדומיה העליונה וסוף שתגיע לה. ובא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב. זה פשע. חוצפה לקבלת המשיחה. חטא, אבון ופשע. חטא ושוגג. לא ידעתי שאסור. לא ידעתי שאסור עולה בשבת, זה לעשות את זה. שכחתי ששבת. מזיד, ידעתי שזה אסור, ועשיתי. אבל מזיד, לא שוויק היתרה ובדיסורה. יש לי יצר חזק, אני רוצה לאכול, תביא לי כשר, לא מביא לי כשר, אוכל תרף, אני רוצה לאכול. יצר. פשע זה עיקרון. לא שוויק יתרה, לא שוויק איסורה ועביד יתרה, דווקא איסורה. חילקו סנדוויצ'ים של חזיר במדרחוב, של העיקרון. במדינה הזאת לא יגידו לנו מה לאכול, מה לא לאכול. יש אוכל? כן. זה כשר? כן, אני לא אוכל. יש על זה תעודת הטרף, נראה, זה הטרף לייט, לא. זה בעלי פרינציפים, בעלי עקרונות. זה הכי חמור, פשע, ודאי. אבל כשהפשע, בעל סיום גדול שווה פשע, הם שווים בתשובה, אז הם לילה לילה, כי הם בעלי עקרונות. עכשיו העקרונות האלה נשפחים אל הקודש. כי עתידין ישראל להיות עומדים לפנים ממחיצתן של מלאכי השרת, ואילו שואלים להם מה פעליהם, מה חידוש יש בישיבה של מעלה. בישיבה של מעלה, הקדוש ברוך הוא נותן שיעורים לצדיקים, ולא זוכר, אברהם אבינו למלאכים. ובהפסקה, המלאכים שואלים את הצדיקים, מה היה בשיעור שלכם? לא. תף קוף סדי תת. חטא. עתידים ישראל להיות לפנים לרצתם אחרי השרת. לפנים. יותר פנימי. ולא שואלים להם מה פעלה. אל מה אלה? אמר בשיעור, מה חידוש יש ושל מעלה, תחושה משמת סופר גם, ורבא בלק פרקיו, דברים רבא פעל. זה פה דבר מופלא. הכי גרוע הוא חיסרון של מעלה. דופיק את הראש אל התקרה. ולכן כשהם שחזרו בתשובה, איך יחזרו? נראה עוד מעט, סבלנות. כשהם יחזרו בתשובה, הם יהיו בפנים בפנים. נו, אז כדאי שיהיו הרבה. לא כדאי. זה הקטסטרופה הכי גדולה שיש. באוניברסיטה. הרב קוק נתן צידוק לכפירה. הוא לא נתן שום צידוק. הוא רק מסביר ממה זה בא.
בא ולאן זה הולך. וזה מחלה נוראה. בניהם עתידים להיות נביאים. יותר ממלאכים, נביאים. כי גם נבואה, זה לא יכול להיות צמצום. נבואה, זה התגדלות הנפש, התרחבות הנפש, לילה לילה מכל הצמצומים, כמו שמסביר הרמב״ם מלכות יסודי התורה, פרק ז' הלכה א'. עסוק במחשבות עליונות, בישיבות עליונות, ולא מצומצם. אז הוא לא מכה, אין לו ציצית, יש לו ציצית, אמרנו. הקוטן מתוך הגודל. ממדרגתו של משה רבנו. לא קם כמשה. זה תקופה אחרת. ומזיערה הילאה דאדם הראשון. בסוף כרך א', שמונה מדרגות. רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת משה רבינו, זיהרה עילה של אדם הראשון, אור שאחר תחיית המתים. הם בדרגת אדם הראשון. אדם הראשון. והיו ערומים, ולא התבוששו. מה יש להתבייש? הוא מקיים מצוות בירה ברביה, מה יש להתבייש? אתה הולך עם תפילין, אתה מתבייש? אז למה זה אתה מתבייש? אבל, אבל. אני יודע כל האבל, ודאי יש אבל. אבל לא אצל אדם הראשון. הכל קדוש. הגוף קדוש. פירייה ורבייה, מצווה גדולה, גדולה, קדוש. זיהרה אלה של אדם. משה רבינו, היה צריך לפרוש מן האישה. לא רק אדם הראשון, משה רבינו, כל עם ישראל לפרוש. אבל אנחנו חזרנו. משה רבינו לא חזר, כי השם מדבר אליו תמיד. אבל אדם הראשון הוא לא פורש. הכל קדוש. עץ החיים כולו, בכל עומק כתובו יתגלה בהם ועל ידם. עץ החיים. זה החיות הפנימית של כל ההוויה, וזה יתגלה דרך ביניהם של בעלי החוצפה דקבטה דמשיכה. קודם הוא דיבר על קדושת הקדומיה. אחר כך הוא דיבר על הדביקות שלו בכל ההוויה. עכשיו הוא מדבר על החוצפה דקבטה דמשיכה. אנחנו מבינים שחרדים דבדפו זברי הרב קוק, קיבלו התקף לב. תגידי מה הוא אומר. מקווה שלא קראו את זה. כי מה שהנפש של פולשי ישראל היא יותר מתוקנת, קראו את זה ושפרו עליו סוללה. אבל פה לא כתוב שהנפש היא יותר מתוקנת. שזה נפנים מלאכי השרת, נביאים, ממשה רבינו, ממציאה רעילה. להביא אורה עליון הזו לעולם, אז איך נעשה את זה? איך נביא את החצופים בחוצפה שכפילה דמשיכה לפנים ממחיצת של מלאכי השרת ולדרגת נבואה יותר עליונה ממדרגה יותר עליונה מדרגת משה רבינו וזיהר הילה. איך עושים את זה? הוא יודע איך עושים. להביא אורה עליון הזו לעולם צריכים שני דברים. כמו שאומר בשורה השלישית, מעבר מזה טוב, הוא לא אמר מעבר מהשני, הבנו. דבר ראשון, צריכים עבודת צדיקים מלאי חסד עליון המגלים בהגיון ליבם וחישת נשמתם את אוצר הטוב הגנוז בסגולת הסגולה של חיי ישראל מעבר מזה. זה הרב קוק.
זה צדיקי עליון. צדיקי עליון, שהם מכירים את הסגולה הפנימית, העליונה, הגנוזה, בתוך האדם. צדיקים מלאי חסד עליון. חסד, התפשטות, התרחבות, חסד אברהם, לא צמצום. המגלים בהגיון ליבם, הגיון זה לא היגיון, זה הגות, הגיון ליבם, וחישת נשמתם את אוצר הטוב הגנוז בסגולת הסגולה של חיי ישראל מעבר מזה. כלומר, הם יודעים שכל מה שדיברנו פה, מחיצתם, מלאכי השרת ונבואה, זה גנוז בסגולת הסגולה. הסגולה הפחותר פנימית. זה הדבר ראשון. ודבר השני שצריך, והמון קשור בקדושת אבות. יהודים ירי שמיים, אלפים, מיליונים, יהודים ירי שמיים, חרדים, קדושת אבות, מורשת, מורשת קהילת יעקב, שואף לנקודת חייו בכל מאודו, מתפחד ומצטער על כל היחס. הוא רואה את החוצפה הכבדה שלך, הוא מתמלא פחד וצער, מתמקמק מפרצת הגדרים, מתמוטט נפשית, מתעלף, כועס. לא חייב להיות כועס, אבל מתפרק לגמרי. יהודי ירא שמיים. הוא לא מבין מה שאתה אומר פה, מה זה מתוך תשוקה פנימית, קדושת הדומייה. הוא רואה חילול שבת, הוא מתמוטט. באורות התשובה, כן. הצדיקים הבינוניים שמתמוטטים, והצדיקים העליונים שלא מתמוטטים, והרשעים יאנשו בגלל שציערו את הצדיקים הבינוניים. הם מתמוטטים. חוגר כוחו לאשר ולקיים כל משפט כתוב באמונת אומן. מקפיד על קלה כחמורה במסירות נפש. זה ההמון. ההמון הזה כולל גם תלמידי חכמים. הרב קוק גם שייך לאלה וגם לאלה. כותב אורות הקודש דברים נפלאים, עליונים, נשגבים. כותב תשובות הלכתיות, תראה. קופסה לתפילין. של רויד, זה חוצץ. מה זה חוצץ, האור האלוקי? זה חוצץ. לא, לא לשים קופסה. פרטי פרטים. רעיונות עליונים נשגבים, חופקי עולמים. ודיוקים, ומתמקמק, ומצטער. הוא גם וגם. לפעמים באותו מכתב, באותה תשובה. קטגוריה בין תלמידי חכמים. קטגוריה, הכוונה, מאבק. יש תלמידי חכמים ששייכים לצדיקים חסד עליון, ויש תלמידי חכמים ששייכים להמון הקשור בקדושת אבות. ויש ויכוחים בין התלמידי החכמים האלה. והרב קוק שייך גם לאלה, גם לאלה. קטגוריה בין תלמידי חכמים. דרכים מדרכים שונים סותרים זה את זה ומתגלים בחיים. האם להתמקמק? האם להצטער? האם להתפחד? האם לגדור את הפרצות? האם לחגור כוחו או לא? לגלות בגיון ליבם וחישת נשמתם את אוצר הטוב הגנוז בסגולת הסגולה. אז יש מחלוקת ביניהם בשיטה.
ושניהם נכונים. צריך שניהם. ומרוץ האור עושה את שלו. ותוך המחלוקות האלה, האור האלוקי מפלס דרכו והולך את מסילתו. בחדרי הנשמה, במעבד את החיים הפנימית הנשמתית, נשמת הגוי, ברוב קודשה, ואורו של משיח הולך ומתגלה. אורו של משיח שכולל גם את זה וגם את זה. שאלו את הרב צודה, ספר אורות זה אורו של משיח? לא, הוא אמר, זה הכנה לאורו של משיח. מכינה, זה לחרדים. המכינה, מכינה. כן. כי זה לא תפקידם. כל אחד בתפקידו. הם עסוקים, עניינים, עליונים, נשגבים וכל וכל. פעם הייתה המחתרת היהודית, זוכרים? אז היה כנס רבנים. היה שם הרב נריה. אמר הרב נריה, בנים קדושים. אמר הרב צוקרמן, רוידף! אמר הרב נריה, מי רוידף? הם! רוידף! אמר הרב נריה, בנים קדושים. רוידף! היה מעניין. הרב נריה דיבר כמו הצדיקים העליונים. הרב צוקרמן דיבר כמו ההמון. זה בסדר, הרב צוקרמן הוא לא שייך להמון. אבל במעמד הזה, ככה הוא אמר. יכול להיות שאם הרב נריה אומר, רדף! הוא היה אומר, בנים קדושים, בנים... היה מעמד מעניין. פרדף! ואחר נראה יודע יודע לחייך. הרב יושע צוגרמן. פעם היה כנס בבלעדי אומה. לא רער, מלא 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 תלמידי ישיבות. להצביע מפדל. אמרתי, המפדל. והיה קודם סרט. מה עשה מפדל? בנה. גוש קטיף, אבל אני בלגן גוש קטיף, הרס גוש קטיף. מה זה מה זה? זה מילים, מה זה? ובכל זאת, אני מציע להצביע מפדל, כי זה מה שיש. ניגש עליה הרב נריה, אומר לי, הרב אבינר, באספת בחירות לא מדברים ככה. אני טוב, טוב, מה אני אגיד? זה מדברים, אהבה, אהבה. מה אני ארמה? אמרתי, הם עשו דברים רעים, אבל זה מה יש, באותו מה שזה. לא מדברים ככה. מה זה מדברים? כן, אז יש תפקידים שונים. יש ויכוחים, מחלוקות. הרב קוק הלך בין השבילים. חטף מאלה, חטף מאלה. טוב. כתב דברים מופלאים. אי אפשר להאמין שמישהו יכול לכתוב דברים כאלה. אני לא מאמין, אבל אני רואה, טוב, רואה. אני לא יכול להכחיש, נכון. אי אפשר להכחיש מה שרואים. אם לא הייתי רואה, לא הייתי מאמין. Yeah.